אז מה אתה עושה? ניתן להוכחה של ייצור כזה, שהוא ייצור הנדסי מעבודת סינתטית. ההגמל שלו נשחק, וכן ביצע השחזה, השחלה והשרפה של פוליגת מונריון. לכן ניתן לנטש על ידי ייצוש עם מכונה ומגבלית, חומר הלטוש למטה את ההשחזה ועוקפת את הלבל השפוף ומחמיצה את הלטוש. שימו לב, על ידי ההחלטה אנחנו גומרים לאבן להסתפל, להחליט ולהבריק. יש שיטה פונקציונלית שניתן, שימו לב, לראות חומר נוזלי על בסיס שעבה פקטוריולית שמצפונה מהעץ הירוק ומאפריקה. זה חומר מאוד מיוחד שמורכים אותו. שימו לב את המריחה. זה חומר מיוחד על בסיס פקטוריולי, על בסיס מסטי. אנחנו מורכים את ה-WL. E.S. מסטיק על רגדי הלוח. שימו לב על המריחה, רגדי הלוח, סופחים את החומר הגלם. שימו לב בסופחה, ובכך מראים לאבן את הרבות של אותה ברק. שימו לב, ואנחנו בוגיות. אנחנו נוצרים את זה, כמובן, שימו לב, להתייבש לשעה. בזמן שזה התייבש שעה, אנחנו פונים לצד היבש, ונותנים ליטוש על ידי ברזלית. על ידי ברזלית. שימו לב, לאחר שהתייבש, מוכרים על ידי ברזלית ומעקיד את חומר הגלם לתוך האבן ומחזירים את חומר הגלם פנימה ווואלה, זה התוצאה. שימו לב, אבן פסטיאני. וכך שיעור היסטוריה על שיש, עיבוד שיש והשחזתו. תודה ונשתמע בשיעור.